תגיד לי רגע, המרוץ הזה הוא לא במדרגות, נכון? הוא מתחיל ב-500 מטר ריצה, כמה שהבנתי, בקומת החנייה. ואז הכל מדרגות? ומשם הכל מדרגות. אז יש לי שאלה, היית אומר שפוטיני זה לבוש ראוי לתחרות הזאת? פוטיני זה טוב ליהודים, כן. לנוכח העובדה שיש לשנה 1150 מדרגות. זה המספר באמת? ככה אומרים, 54 קומות. אתה אומר שסקס המוני זה דרך טובה להתאמן לדבר כזה? מה? סקס המוני. סקס המוני זאת אופציה שהייתי שוקל אותה ברצינות. להגיע ולשפר את המקום משנה שעברה. זה כל הסיפור. אוקיי, ואיך אתה הולך להתמודד עם המדרגות? באמונה ומוטיבציה. אני לא... נגיע לגשר, נחצה אותו. אני מתכוון להגיע עד לגג, עד למנחת המסוקים. כל הכבוד לכם. אז מאיפה אתם? וואן. אז אין לי מה לשאול. מה זאת אומרת? יש מקצה שמי שעולה במעלית ראשון מנצח. מרגיש שהוא יהיה, פשוט שיעצור, ואפשר גם לצאת מכל קומה, לצאת החוצה, חמוד, בכל קומה אפשר לצאת החוצה, איך היה? היה מעולה, היה אדיר, העיקר הבריאות והעיקר לנצח, זה מה שאני אומר. כל התחרות הזאת אמרת שננצח, כל ספורטאי יודע את זה וזהו, היה אדיר. אני לקחתי מקום ראשון. אני אוהב את זה, אני אוהב את הספורט, אני אוהב את הנשים שרצות לידי, מקפצות, ואני אוהב את תל אביב, אני אוהב את ישראל, אני אוהב את העולם, אני אוהב את כולם, וזה כיף לנצח, כיף להרגיש לנצח. וואו!